אנחנו נמצאים בבית חולים לחירום, יש לנו כאן 200 מיטות של טיפול נמרץ, יש לנו כאן מחלקות אשפוז, חדר המיון הממוגן למעלה. כאן אנחנו נמצאים בבית חולים תת-קרקעי, שנפתח במיוחד למערכה הזאת. בשבועיים האחרונים זכינו לעזור ל-160 פצועים, ואנחנו מוכנים לתת את הגב הרפואי לארץ ישראל ולכל מי שיצטרך. אני אומר לכל תומכי בלינסון בעולם, זה המקום. אז אני רוצה לומר תודה לדוקטור איתן וירטהיים ולכל הצוות המופלא של המרכז הרפואי רבין בית החולים בלינסון. אנחנו כרגע יצאנו מהשלב של הסכנה, ועכשיו אנחנו רוצים להחזיר אותו לכשירות שזה ייקח זמן, חודשים. תודה על הביקור ותודה על הביקור של כל הפצועים.